אז אולי נתחיל לצלם. בכיף. ואת הקילה הזאת, המצוללת הראשית, היא בסרט שלנו. בואו נראה איך תקילה הגיעה לתספורת ומה עושים איתה. אנחנו נוריד את הכל ואת דברי, תגידי מה את עושה. אוקיי, קודם כל מורידים את השערות מהכפות רגליים, שזה יראה יפה ונקי. מעצבים 4 כפות רגליים, שזה לוקח זמן קצת, אבל אפשר לראות. מה את עושה לה עם האוזן עכשיו? מנקים את הכל, מוציאים שערות מהאוזניים, בדרך כלל זה גורם לדלקות אם את לא מורטת לה אותם. חשוב לאסתטיקה. אני ראיתי עוד מעט, תוסיפי אבקה לבנה, מה זאת האבקה הזאת? נכון, פשוט השומן בפנים, קשה להוציא את השיער עם השומן, אז האבקה עוזרת להוציא את זה, פשוט את יכולה לתפוס את השערה כמו שצריך. ועכשיו, מה זה עם המספריים? ואיך את לא מפחדת לגזור ככה במספריים, ואיך הכלב לא זז? פרקטי, את יודעת, צריכה להתאמן, ללמוד את זה. למה את הגעת למקצוע הזה? איך זה קרה? אני אוהבת בעלי חיים, מאוד מאוד. ואם הם לא אוהבים אותך, את יודעת שהם לא אוהבים אותך. הם אמיתיים מאוד. אז איך בחרת להיות דווקא ספרית כלבים ולא וטרינרית? קשה לי עם דם ודברים מעבר לזה. וזה הרבה יותר מעוצב, כאילו זה הרבה עיצוב. את רואה כלב בא בצורה כמו הר אדם, ואנחנו עושים ממנו פסל. ויש כל מיני דוגמיות שבוחרים לפיהן? כן. איך הכלב ייראה, אריה, חתול? בוודאי, פודל את יכולה לעשות מה שאת רוצה. יש 101 סוגים של תספורות. גזעים אחרים יש תספורת מיוחדת לכל גזע, אבל יש הרבה כלבים מעורבים שהם גם יפים וגם אפשר לעצב אותם. אני כאן כבר אחרי התספורת. כן. יפהפייה. והסירוק הזה, השתי וערב, למעלה ולמטה, מדוע? זה לפתוח את הקשרים, כי מלמעלה זה נראה מאוד יפה ונראה בלי קשרים, אבל בפנים את מכניסה את היד, את יכולה להרגיש קשרים. וכלבים האלו, כל יום צריך לסרק, כמו שבני אדם עם שיער ארוך, צריך לסרק כל יום, אותו הדבר. מה זה הפן הזה? זה פן מיוחד לכלבים. ייבוש? ייבוש, כן, במיוחד. וכשהוא נוגע בשיער, את יכולה פשוט למצוא את הקשר גם.